3, 2, 1, ו... לא חברים, אבל הם כן חברים. לפעמים הם רבים, אבל תמיד משלימים. נראה 17, נראה 17. קומה ראשונה. מכשיר לייזר ביתי, נותן לכם יופי של פתרון אצלכם בבית, הכי בכיף, הכי לא כואב. הלוואי שמשהו יקדם את היום הזה כבר. אני אפתח. היו, אתה, יורם דוידי. איך אתה יודע? אינדיאנים טובים בניחוש שמות. בכל מקרה, יש לך כאן חבילה מסתורית. היי, כך. ביי. חבר'ה, קיבלתי חבילה מסתורית. החיקוי הכי טוב של יורן אי פעם. לא. אוי, לא, חבילה מסתורית. למה ביקשתי שמשהו יקרה? למה אני לא לומד? התזמון היה מושלם, ההגשה הייתה מושלמת, הטונציה הייתה... החיקוי הכי מושלם. לא. אני לא מאמין. סתם, אתה רואה שטוב לי, אז אכפת לך להגיד לה. שלום, אני ציפי ביאטריס, ובאתי לרצוח אתכם! זאת רק בובה נחמדה. הכל יהיה בסדר. שום דבר לא יהיה בסדר. מי אתה? ביאטריס. היי, עידו. היי. אני לא מאמין! רצחת את עידו! מה? למה שאני ארצח את עידו? אתה לא אהבת אותו מהיום הראשון. אני לא הסכמתי. שלום, אני עידו. אני לא אוהב אותו. אני מקווה שלא יהיה ירח מלא הלילה. הוא לא איש זאב. סליחה אסי, לא התכוונתי להעליב. הרבה יותר מעליב אותי שקשרתם אותי לכיסא. מצחיקון. בואי ציפי, הוא לא יפחיד אותך יותר, האיש הגדול עם האף הגדול. מצחיקון, טוב. מה, איך זה יכול להיות? אבל אסי קשור בחדר. הוא לא ברח, בוא נבדוק. אף פעם לא ראיתי את פריז הילטון. הסרטון הזה שעושים אותה באור ירוק הוא לא ירק לי את הסוף. מה קורה פה? ציפי ביאטריס רצחה את טל ותומר! ציפי ביאטריס. הבובה של הציפור שעל היד שלך. כן! אני לא מאמין! זאת את! את רצחת את כולם! כן, ועכשיו אני גם ארצח אותך! אני קצת תקועה פה. יש מצב שאתה מתקרב אליי קצת? לא, נראה לי אני אשאר כאן. בחיים. קוסמק. נראה 17. ציפי ביאטריס, זה הסוף של מסע ההרג שלך. לעולם לא נתפס אותי! מה, זהו? 20 שנה חיכיתי לרגע הזה. זה קצת מאכזב. וואי, מה אני אעשה עם עצמי עכשיו? הייתי צריך ללמוד פסיכומטרי. אתה יכול לשחרר אותי? נשב, שחק שח.